כשאני הפסקתי את עבודתי בעולם הזה, הציעו לי שתי הצעות, אחת של עיתון הארץ ואחת של עיתון מעריב. מצד הארץ בא הנה עמוס שוקן, ועוד שניים מהעוזרים שלו, ומה זה הציעו? שאני אחזור לארץ, אחזור, משהייתי שם פעם 40 שנה לפני כן, ועסוק בתור דבר, כתוב מאמרים. זה היה מאוד מפתה, משאני, יש לי יחס מיוחד לארץ. אני חושב שזה עיתון חשוב. היה לי הרבה פחות יחס למעריב, למרות שבמעריב הייתה מהפכה, מקסוול קנה אותו, דוב יודקובסקי שכל חייו ערך את ידיעות אחרונות ושנה את מעריב, עבר למעריב, הפך לאורך מטעם מקסוול, ויודקובסקי היה לו כישרון אחד עצום, הוא לא היה עיתונאי בכלל, אבל היה לו כישרון עצום לשחד אנשים, להציע להם הצעות שאי אפשר לסרב. כך הוא לקח את מיטב כתבי העולם הזה במשך השנים. ועכשיו הוא עושה את זה איתי, והציע לי הצעה שאי אפשר לסרב לה. הוא אמר, עשה סיור בארצות האקס-קומוניסטיות במזרח אירופה, הארצות שזה אתה השתחררו מהקומוניזם, כתוב על זה מאמרים במעריב, ובסוף יופיע ספר והוצאת כתר שגם הייתה שייכת למקסוול. טוב, מי יכול לסרב להצעה כזאת?